מסכת מכות דף י"ח. גוף אמר רב עזר שאכל מן העולה, הכוונה ישראל שהוא לא כהן ואכל מקורבן עולה. לפני זריקה, לפני שזרקו את הדמים, חוץ לחומה, הכוונה מחוץ לירושלים, לרבי שמעון לוקח 5. למדנו בסוגיה הקודמת שלפי רבי שמעון במקרה כזה יש 5 מלכויות. איי, למה? אמר לנו הרשי, אחד משום חוץ לחומה, ואחד משום לפני זריקה, לפני זריקת דמים, ואחד משום זר גמור, לא כהן, ואחד משום אוכל חוץ לקלעים, הכוונה מחוץ לעזרה, ואחד משום אוכל עולה, ועולה צריכה להישרף כליל על המזבח. וליל כנמי משום וזר לא יאכל כי קודש הם. שואלת הגמרא, שיקבל עוד מלכות בגלל הפסוק וזר לא יאכל כי קודש הם? ואומר לנו רשי, איי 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 איי, ומי דכתיב כי קודש הם, מזה שכתוב כזאת לשון, ונתן טעם לדבר לפי שהם קודשי קודשים, להזהיר את הזר על כל קודשי קודשים. מתרצת הגמרא, הנמיל איך דלכוהנים חזה, כל מה שמדבר הפסוק דווקא על קורבן שראוי לכהנים. אבל הכה דלכוהנים נמי לא חזה, כי הרי עולה נשרפת כליל על המזבח, היא לא מיועדת עבור הכהנים, אז ממילא על זה הפסוק לא מדבר. וליל כנמי משום ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, כיוון שיצא בשר חוץ למחיצתו נאסר. מבאר רשי, מבשדה יתרה כדאיק, כשדה שאין בו מחיצות. המילה שדה מיותרת, ולומדים כמו שדה שאין בו מחיצות, ולמדנו מכאן קודשי קודשים חוץ לקלעים, שיש על זה לב. אז אם ככה יש לי עוד לב, למה אתה אומר רק 5? יש 6? מתרצת הגמרא, נמילה איך דבפנים חזה, שבפנים הכוונה בתוך העזרה, ראוי לאכל. אבל אחד דבפנים נמי לא חזה, אז ממילא על זה לא דיבר הפסוק. כי גם בפנים זה לא ראוי לאכל, כי קורבן עולה לא נאכל, אלא נשרף כליל. וליל כנמי כדי רבי אליעזר, דאמר רבי אליעזר, לא יאכל כי קודש הוא. כל שבקודש פסול, ואחד מהפסולים בקודש שיצא מחוץ לעזרה, בא כתוב, ליתן לא תעשה על אכילתו. אז אם כן, יש לי עוד לב. מתרצת הגמרא, הנמילה אחד קודם פסולו חזה. לפני שהוא יצא הוא היה ראוי, אבל אחד קודם פסולו נמי לא חזי. למה? כי הרי עולה לא ראויה למאכל, כמו שאמרנו, היא צריכה להישרף כליל על המזבח, אז ממילא לא על זה דיבר הפסוק. וליל כנמי כאידך דרבי אליעזר, יש לנו עוד תנה ברבי אליעזר, דתניה, רבי אליעזר אומר, כל שהוא בכליל תהיה, נאמר בתורה כליל תהיה. ומזה לומדים, כל שהוא בכליל תהיה, שנשרף לגמרי, כמו עולה, ליתן לא תעשה על אכילתו, אז יש לנו עוד לב. מתרצת הגמרא, אינה חינמי ורבה מהיקרא כאמר. כוונת רבה שלוקח 5, מה כוונתו? מהפסוק שלמד רבי שמעון לוקח 5, אבל אינה חינמי שמהפסוק הזה שעכשיו הבאנו, יש עוד דין של מלכות. איי איי איי, אמר רב גידל, אמר רב, כהן שאכל מחטאת ואשם לפני זריקה, לפני שזרקו את הדמים, לוקה. מה הייתה, מה הסיבה? דאמר קרא ואכלו אותם אשר כופר בהם. לאחר כפרה אין, משמע דווקא שלאחרי הכפרה יכול לאכול, אבל לפני כפרה לא, אסור לו לאכול. אומרת הגמרא, לבה במכלל עשה לב, ומזה שאני רואה שמה שכתוב שיכול לאכול רק אחרי שכופר, מזה אני לומד לא תעשה, שאם הוא אכל לפני שכופר, יש לו אבון. מטיב רבה, הקשה שאלה, וכל בהמה מפרסת פרסה ושוסעת שסע, שתי פרסות מעלת גירה בבהמה, אותה תאכלו. ומזה לומדים, אותה תאכלו, ואין בהמה אחרת תאכלו.
אז אם ככה, יאי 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 יאי, מעשה הזה אני לומד לב, שבהמה שאין לה את סימני הטהרה, לא ניתן לאכול אותה. והיא כדי כאמרת שאפשר ללמוד מעשה, לא תעשה. את זה לא תאכלו, למה לי? למה אחרי זה הפסוק אמר לשון שלא תעשה? הרי אני לומד את הלא תעשה מעשה שלמדנו מקודם. אלא יתמר אחי יתמר, תגרוס אחרת. אמר רב גיד, אלא אמר רב. זר שאכל מחטאת ואשם לפני זריקה. מקודם אמרנו כהן, עכשיו גורסים זר שאכל מחטאת ואשם, הכוונה ישראל, לפני זריקה דמים, פטור. מה הסיבה? מה היא טעמה? דאמר קרא ואכלו אותם אשר כופר בהם. ומזה לומדים כל היכה דקרינן ואכלו אותם אשר כופר בהם, הכוונה שהכהנים יכולים לאכול, וזה אחרי זריקת דמים. קרינן וזר לא יאכל קודש, שאסור לישראל לאכול. אבל וכל אחד דלא קרינן ואכלו אותם אשר כופר בהם, כי הכהנים לא יכולים לאכול, כי זה לפני זריקה, אז לא קרינן וזר לא יאכל. ואז ממילא זר שאכל במקרה כזה אינו לוקה. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, אמר רבי יושעיה, ביקורים הנחה מעכבת בהם, קריאה אין מעכבת בהם. למדנו במשנה שקריאה, דהיינו, כאשר אדם מביא את הביקורים, צריך לקרוא עליהם פסוקים, ארמי או עובד אבי וכו'. ולמדנו שהקריאה מעכבת. אומר לנו פה, אמר רבי אלעזר, אמר רבי יושעיה, שהביקורים ההנחה, להניח אותם לפני המזבח, בעזרה זה מעכב. אבל הקריאה אין מעכבת בהם. ומי אמר רבי אלעזר, אחי? והאמר רבי אלעזר, אמר רבי יושעיה, הפריש ביקורים קודם לחג, ועבר עליהם החג ירקבו. מה מדובר? אדם שגדל לו על העץ, פרי ראשון משיבת המינים, זה ביקורים, צריך להביא אותו לבית המקדש. אבל מתי הוא קורא את הפסוקים ארמי עובד אבי? דווקא בין שבועות לסוכות. למה? כי נאמר בתורה, יש לנו פסוק, ושמחת בכל הטוב, מתי זה זמן שאדם שמח? דווקא בין שבועות לסוכות, שאז לוקטים את הפירות, רק אז האדם שמח. אבל אם אדם מביא ביקורים אחרי סוכות, הוא לא קורא את הפסוקים של ארמי עובד אבי. וכאן מה אנחנו לומדים? שאם אדם הפריש ביקורים קודם לחג, דיינו שהוא יתחייב על הביקורים האלה לקרוא את הפסוקים של ארמי עובד אבי, ועבר עליהם החג, הדין שירקבו, מכיוון שעכשיו הוא לא יכול להביא ולקרוא אחרי חג סוכות. מה אליו? משום דלא מצי למקרה עליהם. למה ירקבו? בגלל שלא יכול לקרות. ואיסל כדעתך, קריאה אין מעכבת בהם. כמו שאמרת לי, שקריאה זה לא תנאי הכרחי. אמה ירקבו שיביא ולא יקרא. מתרצת הגמרא כדר רבי זעירא. דאמר רבי זעירא, כל הראוי לבילה, אין בילה מעכבת בו. וכל שאין הוא ראוי לבילה, בילה מעכבת בו. יש דין בקורבן מנחה. שעד 60 עיסרון אפשר להביא בכלי אחד, כי אפשר לבלול את המנחה. אבל יותר מ-60 עיסרון אי אפשר להביא בכלי אחד. צריך להביא בשני כלים. ואפילו שהבלילה היא לא תנאי הכרחי, היא לא מעכבת, בכל אופן צריך שיהיה ראוי לבילה, שיהיה לי אפשרות לבלול. אני לא חייב לבלול בפועל, אלא שיהיה אפשרות לבלול. אז מזה לומדים אותו דבר כאן. נכון שלא צריך לקרות על הביקורים בפועל, אבל שיהיה לי אפשרות לקרות, ואחרי סוכות אין לי אפשרות כזאת. רב אחא בר יעקב מתנילה, כדי רבי יסי, אמר רבי יוחנן. רב אחא בר יעקב אמר שאת המימרה עכשיו שאמרנו מקודם, שביקורים הנחה מעכבת בהם, קריאה אין מעכבת בהם, מי אמר את זה? רב אסי אמר רבי יוחנן. וקשיא לדי רבי יוחנן עד רבי יוחנן, ויש לו שאלה מרבי יוחנן על רבי יוחנן, למה? ומי אמר רבי יוחנן, ביקורים הנחה מעכבת בהם, קריאה אין מעכבת בהם, וכי אפשר לומר ככה? והבאי מיני רב אסי מרבי יוחנן, שאל אותו שאלה. ביקורים מתי מותרים לכהנים?
מאיזה שלב הכהן יכול לאכול את הביקורים. ואמר לי, הראויים לקריאה מי שקרא עליהם. מה הכוונה הראויים לקריאה? אומר רש"י, מעצרת ועד החג. זה הזמן שאמרנו שאפשר לקרוא את הפסוקים של ארמי עובד אבי. אז הראויים לקריאה בזמן של מעצרת עד סוכות, מי שקרא עליהם בפועל. ושאין ראויים לקריאה, הכוונה אחרי סוכות, מי שראו פני הבית. מה הכוונה? אומר רש"י, מי שיכנסו לעזרה. והנה רואים שההנחה לא מעכבת כלל, וקשה לי גם על קריאה, פעם רואים שקריאה מעכבת ופעם לא, וגם על הנחה, פעם רואים שהנחה מעכבת ופעם רואים שהנחה לא מעכבת. מקשיה קריאה, קריאה, קשיה, הנחה, הנחה, משניהם קשה. מתרצת הגמרא, קריאה, קריאה, לא קשיה, לא קשה. למה? הרבי שמעון, זה כמו רבי שמעון שאמר שמעכב, והרבנן שאמרו שלא מעכב. וגם הנחה, הנחה, נמי לא קשיה. הרבי יהודה שאמר שלא מעכב, והרבנן שאמרו שמעכב. מהי רבי יהודה? איזה רבי יהודה על הנחה שאמרת לי שסובר שלא מעכב? דתניא רבי יהודה אומר, והנחתו זו תנופה. נאמר בתורה, אומר לנו רש"י, והנחתו, איי איי איי, זו תנופה, לומדים מהמילה והנחתו, זו תנופה. מה הכוונה? שהוא מנחה אותו לארבע רוחות, הוא מעלה ומוריד, צריך להניף. אתה אומר זו תנופה, או אינו אלא הנחה ממש, צריך להניח לפני המזבח. כשהוא אומר והניחו, הרי הנחה אמור, אז כבר למדתי הנחה. המה אני מקיים, והנחתו, זו תנופה. אז ממילא אומר לנו רבי יהודה שמביא נחתו לומדים תנופה ולא הנחה. ומזה אומר רש"י, לרבי יהודה לא מעכבה הנחה. רואים שההנחה לא מעכבת. איך רואים? דדריש והנחתו יתרה, את הוינחתו הוא לקח לי לתנופה. וממילא אין מקרא שנוי בהנחה לעכב. אין לי עוד פעם פסוק על הנחה לומר שההנחה היא דבר שמעכב. הרי אנחנו רואים שההנחה לא מעכבת, כי רבי יהודה לקח את הפסוק בכלל לתנופה. ממשיכה הגמרא, ומן תנא דפליגא לדי רבי יהודה. מי חולק על רבי יהודה וסובר שההנחה מעכבת? רבי אליעזר בן יעקבי. ולמה? כי רבי אליעזר בן יעקב לומד והנחתו, הוא לא לומד תנופה. אומר רש"י, דנפקא לתנופה מקרא אחרינה. וממילא מוינחתו הוא לומד הנחה, שהנחה מעכבת. דתניא, ולקח הכהן התנא מידיך, לימד על הביקורים שטעונים תנופה. דברי רבי אליעזר בן יעקב. אז יש לו בכלל פסוק אחר לתנופה. מה איתה עמד רבי אליעזר בן יעקב? איך הוא למד את זה? עתיה יד יד משלמים, למד משלמים. כתיב הכה ולקחה כהן התנא מידיך, שימו לב, מידיך מוזכר פה יד, וכתיב איפה בשלמים, ידיו תביינה את אישי השם. ומה לומדים מזה? מה כאן כהן אף לאלן כהן, ומה לאלן בעלים אף כאן בעלים. אז מי מניף, הכהן או הבעלים? מבהר את הגמרא כיצד מניח כהן ידיו תחת ידי בעלים ומניף. אז מכאן למד רבי אליעזר בן יעקב תנופה, והפסוק והנחתו הוא משתמש לי בזה להנחה, לומר שהנחה מעכבת. ועד כאן דף י"ח במסכת מכות.